הכי טייט. איך שהיא רוקדת עם הגוף נצמדת, איזו מטורפת, וכולם סביבה עם מה היא כוכבת, לא רוצה לשבת, אני מתאהב לאט לאט. אז אני שם פליי, בואי תראי מה הטעם שלי, סטלות מחמישי עד יום שני, פורפליי ברחב עד למידה שלי, לא לעצור אותי, לא לעצור אותי. בואי כפרה אל תשחקי איתי, יש לי זמן, קח את זה איתי, אם נזרום נאכל אצלי שישי, אל תעשי אותי, אל תעשי אותי. אל תשחק אותה שם ראש עליי, לא מפלרטטת ולא נעליים, תכף אלך ואגיד לך ביי, אני לא פה יולי אוגוסט ומאי, אתה תקבל ניתוקים מלא, תחשוב שהתאהבתי ואז תתפלא, וואי, וכמעט תתעלף אביא לך כוס מים, שברתי לך את הלב עשיתי נוקאוט, מרגישה את האווירה בבית, פתאום נהיה לחם זה לא הקיץ, שמה את הבגד ים בטייץ ובדוק עליי זה הכי טייץ. איך שהיא רוקדת עם הגוף נצמדת, איזו מטורפת, וכולם סביבה עם מה היא כוכבת.